אנחנו עומדים בערב חג החנוכה כשהנושא המרכזי זה הגזרות של היוונים שכמעט החריבו את כל עם ישראל כמו שכותב הרמב״ם <אח> על הניסים ועל הנפלאות ואתה ברחמיך הרבים עמדת להם בעת צרתם רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים, וזעידים ביד עוסקי תורתך. זעידים ביד עוסקי תורתך. מה פירוש המילה זעידים? מי הם אלה? כתוב באחד... גדולי הפוסקים שמזכיר אותו בשנה ברורה לרוב, ספר אליהו רבה, זה ידים קאי על פריצי ישראל שנמסרו ביד עוסקי התורה כדעיתה ביוצרות. אליהו רבה סימן תרפ"ב סעיף א. פריצי ישראל כך הם מכונים בספרים קדמונים, זאת המילה של אז. כך זה מוזכר פעמים רבות בספר יוסיפון שכתב יוסף בן מתתיהו שחי בסוף תקופת הבית השני והוא כתב היסטוריה מפורטת על אותה תקופה. אנחנו נשתדל בזמן הקצר עומד בידינו להתייחס לנושא הזה כי כמעט לא מתייחסים אליו כמעט לא מדברים עליו, מדברים על הניסים, על פח השמן ועוד כהנה רבות ורבות. אבל מי ומה היו אותם פריצים? איך הייתה השתלשלות האירועים עד לאותו אנטיוכוס שכולנו יודעים שגזר את הגזרות הקשות? אלכסנדר מוקדון יהיה תלמידו של גדול הפילוסופים, גדול אנשי המדע של העולם הקדום, אריסטו. אלכסנדר מוקדון היה בן אדם חכם מאוד. חוץ מהגבורה שלו, התעוזה שלו, הוא היה גם אדם חכם, שכבר בגיל 15 גמר ללמוד כל החוכמות. כל החורמות, ככה מסופר. ואז הוא יצא למלחמות. לגיל צעיר. לא סתם, שלב שלב, עד שהלך נגד האימפריה הגדולה של אותם הימים, ששלטה בכל המזרח, פרס ומדי. פרס ומדי. הוא יצא מהארץ שלו שקראו לו מקדוניה. לכן דבק בהשם אלכסנדר מוקדון, אלכסנדר מארץ מוקדון, שעד היום קיימת, זה חלק מיוון. הוא יצא נג, נגד דרייבש, המלך הגדול של המזרח באותה תקופה. פיסל את הממלכה הזאת. ואז הוא ירד דרומה, לרבוש את ארץ ישראל. אני קורא לכם מפרק חמישי של ספר יוסיפון. ויח את עכו ואת אשקלון ואת עזה ושם פניו לעלות לירושלים להכותה תחת אשר הייתה בברית עם דרייבש. היהודים כידוע לא מרדו בפרס, צייתו לדרייבש ולכן הוא בא לחסל אותם. ויהי בלילה ההוא, והנה הוא שוכב על מיטתו בתוך האוהל. וירא והנה איש עומד על ראשו לבוש הבדים. וחרבו שלופה בידו ובידו החרב, כמערה הברק אשר יבריק ביום הגשם. ויירם חרבו על ראשו המלך, וירא המלך בוד. ויאמר לו, למה אדוני יכה את עבדו? ויאמר אליו, כשלכן אלוקים לכבוש לפניך מלאכים גדולים ואדירים, ולהכניע תחתיך גויים עצומים, אני הוא המלאך ההולך לפניך לעזור אותך, ואתה דע כי מות תמות, על אשר מלאכה ליבך לעלות לירושלים, להרע לכהני ה' ולעמו. כל זה בחלום במלאך לומר לו. ויאמר המלך אלכסנדר למלאך, אנא סענה לפשע עבדך בידוני, אם רע בעיניך אשובה לי. ויאמר אליו האיש אל תירא, כי נשאתי פניך, לך לדרכך ירושלימה, והיה בבואך מול ירושלים, וראית איש לבוש בדים כמוני. כתוארי וכדמותי וכיר אותך אותו מהר נפול על פניך ארצה ואשתחווה לו וכל אשר יאמר אליך עשה אל תעבור את פיו כי מות תמות ביום עובריכת פיו. כל זה נאמר לו בחלום. ויקם המלך מהמלון וילך לזרקו לירושלים בחריף ויהי כי קרובו מול ירושלים נגד העיר עם מחנהו החק ימנח ושקשת ויראה את הכהן הגדול וכל העם הם פחדו מאוד הם ידעו מה אלכסנדר עשה לכולם אלכסנדר היה איש מאוד חזק מאוד קשה מאוד אכזרי הוא לא ידע רחם עם מה זה כל העם פחדו מאוד כולם יצאו לצום, הכהן הגדול קרא לכולם לצום, לתפילה, ויצאו לקראתו לכבדו, לחנן לו לבלתי הכות העיר. והכהן הגדול בראשם. ויצא הכהן מן השער הוא וכל העם והכהנים האחרים. וחנניה הכהן הגדול עומד לפני לבוש הבדים וירא המלך אלכסנדרוס את הכהן הגדול וימהר וירד מעל הרכב ויפול על פניו וישתחו לכהן. וירגזו המלכים על ככה ויאמרו לו, מדוע השתחבט על האיש הזה, שאין לו כוח למלחמה? לאיזה כהן דת? זה לא איזה גנרל. ויאמר אל עבדיו המלכים אל תרגזו על ככה כי המלאך ההולך לפניי בכל הגויים לעוזרני דמותו ותוארו כאיש הזה אשר השתרוויתי לו. ואז הוא מאריך עוד בתיאור, הוא נכנס לירושלים והוא רצה להביא הרבה זהב שיעשו פסל בדמותו ויעשו מבית המקדש הכהן אמר לו, לא, לנו היהודים אסור לעשות את זה. בסדר, התרצה. בקיצור, המדינה היחידה שקיבלה אוטונומיה מלאה מאלכסנדר הייתה ארץ ישראל. הוא כבש את כל העולם מאנגליה ועד דודו. בגיל שלושים ידוע שאלכסנדר אמר חבל שאין מה לכבוש יותר. כל העולם. וככה המצב נמשך והלך, נמשך והלך. אחרי מותו של אלכסנדר והוא מת בגיל צעיר מאוד, גיל 32, מישהו הרעיל אותו. אחד מעבדיו שהתרגז עליו הרעיל אותו. והוא תוך כמה שעות מת מהרעל החזק. יש רעלים מאוד מאוד חזקים. זה מדפיק קצת קצת הבן אדם מת גם היו, גם היו. בקיצור, בפרק שישה עשר, מספר לנו יוסיפון. ויהי איך ברטקוס הזקן המולך מקדוניה, האוהב לישראל, וימלוך לא סיליקוס בנו תחתיו, איש מלא רחמים. וימשול גם על ירושלים ועל עמה ועל עם יהודה. בתים ממשלתו בנחת וברחמים, עם עם יהודה וירושלים, לא לחץ אותם, לא הביא דם בפרך, אז הלכו אליו פריצים מבני עמנו, רשעים בני בליעל, ואמרו לו, הנה באנו להגיד, היקרות אשר בו, כי אין מספר. וכל זה נאות להיות בהיכלך אדוננו המלך. ומה יעשה המקדש בו? אמרו לו תדע לך, בית המקדש של היהודים מלא טונות של זהב. מכל מאות השנים שיהודים מביאים תרומות. מכל העולם. זה כבר היה 200 שנה אחרי הקמת בית המקדש על ידי עזרא. כל הקירות ציפו אותם זהב לא היה מה לעשות עם הזהב. בשביל מה אתה צריך את זה? ויפתהו על זה וישלח המלך לירושלים אחד משריו ומבני משפחתו ושמו אלי לקחת את הכסף ואת זהב ואת הבנים היקרות במקדש השם, מי שלח אותו? מי הסית אותו? יהודים רשעים מבני עמנו טוב לא נעריך מתואר כאן שהוא הגיע לשם ושאל אותו הכהן הגדול, מה אדוני מבקש? למה באת פתאום? היא בוא אכל לשלום, בכל מקרה. ואני באתי על דבר הכסף, הזהב, האבנים היקרות אשר בקדשכם. אשר הוגד לאדוננו המלך לשאת אותם אל אדוננו המלך. הכהן הגדול ניסה להניא אותו. למה, למה אתה עושה כזה דבר? זה הבית של אלוקי כל בשר. אשר בידו נפש כל חי. והרבה הרבה כסף וזהב נתנו מלכי פרס ומדי שנתפלל עליהם ואנחנו מתפללים לשלומם ושלום אבוסלחה המלך של יוון הוא עמד על דעתו כי זאת הייתה שליחותו התאספו מתואר כאן כל יהודי ירושלים הכהנים אמרו מחר יש פשיטה על בית המקדש לקחת את הכל הוא בא עם גדוד גדול של חיילים ציוונים תשלטו אז לפתע מתאר יוספוס שמעו כולם רעש של רעידת אדמה אם מישהו שמע פעם זה רעש נורא ואיום וכל הצבא ברח כל החיילים נעלמו אבל הוא נכנס פנימה לתוך בית המקדש ואז לפתע הוא ראה איזה סוס גדול סוס ענק הוא מראה הוא נורא מאוד וישא עיניו איש בקודש מראו נורא מאוד בלבושו זהב, אבנים יקרות והוא רוכב על סוס אדיר ועצום והסוס בא לקראתו. עלה עליו הסוס, דרך עליו ושני עוזרים של אותו איש על הסוס היכו אותו כמה שנכנס עם שוטים. ואז אותם שני עוזרים של האיש האלמוני הזה הוציאו אותו ככה בחוסר הכרה החוצה. ואמרו ליוונים קחו אותו. והוא שכב ככה בלי הכרה והם ראו את זה, באו להתפלל, להתחנן לכל גדול, תתפלל עליו שיחזור לחיות, הוא גוסס כה. טוב, התפלל עליו וחזר לתחייה, ואז הוא חזר למלך, לסיליקוס, ליוון. והמלך אמר לו, איפה הזהב? שלחתי אותך להביא את כל הזהב, מה אתה חוזר ככה? הוא אמר, והיה בן משפחה של המלך. ויענה הוא, אם יש לאדוני המלך אויבים אשר יבקשו את נפשו, ישלח אותם לירושלים, ויבוא אל מקדשיו ואל היכל אשר בו. כי אם בו יבוא אליו, שם ימותו. כי אלוהה הגדול והאדיר הוא אלוהיו, הוא ישחית את צרי יהודה. וסיפר למלך בדיוק איך הוא נכנס, ובאיזה ניסים ותפילות יחזרו אותו לתחייה. סיפור אחד, מיני רבים, ששוב המכנה המשותף זעידים, זעידים, זה אנשים מבית, שהלכו וסיתו את הגויים, והפעם זה היה רק על כסף, אבל איזה כסף? של בית המקדש. אם אנחנו נעבור לכוכב הערב, לאנטיוכוס, שהוא זה שחנוכה מסתובב סביבו, שגזר את הגזרות, אנחנו נעבור לפרק 18 של יוסיפון, נקרא דבר דומה. בימים ההם בראשית מלוך אנטיוכוס אל ארץ מצרים. כידוע לכם, הממלכה היוונית התחלקה לשני חלקים. בית תלמאי בדרום ובית סיליקוס בצפון סוריה. נחלקה. התחילו לצמוח מלחמות גדולות ונוראות בעם יהודה. אנטיוכוס הרשע בהכותו את מלך מצרים, גבה ליבו מאוד, ויבואו מפריצי בני עמנו כמו אלקימוס וחבריו ארץ מצרים אליו, והשתחו לצלם. הלכו אליו למצרים, ואמרו לו, ויעוררו את המלך להרע לישראל. שוב אנשים אם אנחנו שומעים היום שיש איזה ארגון אחד שהוא הולך בכל העולם ומסית נגד מדינת ישראל בצורה קשה מאוד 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 עם הצלחה לצערנו גדולה מאוד תדעו לכם זה היה תמיד תמיד והתחילה אז התקרבות מי זה הפריצי עמנו אלה כבר היו רשעים מפירי ברית, לא שבת, לא מועד, גם לא ברית מילה. גם עם גויות התחתנו כבר. זה אנשים ששמו להם ליד החולל מהפכה תרבותית בעם ישראל. ולכן הם הזמינו את אנטיוכוס תבוא. הקדוש ברוך הוא הראה נס. אז נראה מופת מאלוקים בירושלים, עיר הקודש. כי ראו בארבעים יום בין השמיים ובין הארץ, דמות סוסי אש ורוכביהם נושאים בידם כלי מלחמה. ונלחמים אלה למול אלה ארבעים יום. ויפתרו חכמי ישראל את פתרון המופת לאמור כי זה אות אשר צוררי יהודה וישראל ייכרתו. ומן השמיים יילחמו עם אויבינו. ואנחנו נחריש. ואנטיוכוס הרשע מהרה יפול בחרב, כי יהרגוהו מבני עמנו וינקימוהו דקמת ישראל ממנו. ויבוא מראשי ישראל מפריצי עמנו אל המלך אנטיוכוס, ויאמרו לו כדברים האלה. נראה מופת בירושלים כה וכה, וישמחו עמה בו, והם אומרים זה מבשר, כי אנטיוכוס המלך מהרה ימות, וירד מגדולתו, והם ישמחו על מפלת אדוני המלך. עוד פעם אותם מלשינים, אותם מסיתים, הולכים ומספרים למלך, רואים בשמיים מלחמה, רואים סוסים, וירושלים אומרים שזה אתה, ואתה תנחן מפלה וכולם יסמכו. ויקצוף המלך מות! ויבוא אל ירושלים פתאום, והיא לכדה, ויכה את עמה לפי חרב. ויהרוג הרג רב וגדול בירושלים. קיצור, <coughs> קטע ארוך מאוד. אנחנו שוב רואים אותה סצנה, שאנשים מבית זידים. הם הולכים, הם מסיתים את המלך, הם גורמים לכל הצרות. כל הצרות החלו מבפנים, לא מבחוץ. ואנחנו יכולים לראות עוד דברים כאלה לרוב אבל כמו שאמרתי מקוצר הזמן אני מציין רק כמה וכמה עובדות קצרות ולא מעריך בכל הדברים. בעמוד הבא מספר יוסיפון שאותו אנטיוכוס גזר לא לעשות ברית מילה כידוע לכולכם בימים ההם נמצאו שתי נשים אשר מרו את בניהם אשר ילדו וילשינו אותם אל פוליפוס הנשים מפריצה אמנו וייצף פוליפוס ויתלו את הילדות האם בדדיהם וילדיהם עמהם וישמטו אותם ואת ילדיהם וימותו שוב אנשים מבפנים הלכו והלשינו לא המודיעין היווני הלכו והלשינו וכאן אנחנו מוצאים עוד עוד הרבה עובדות מהמין הזה. גם בהמשך שנגיע לגיבור שלנו, הלא הוא מתיתיהו ובניו, גם כאן אנחנו שומעים אותו דבר. כשהגיעו כבר מים עד נפש, אומר מתיתיהו, רבותיי, אין ברירה, חייבים לצאת למלחמה. אנחנו מבליגים, היהודים הם לא המרדן, היהודים הם המצייתן, כתוב פרקי אבות. רבי חנין הסגן הכהנים אומר ומתפלל בשלומה של מלכות, של עולה מאורע של מלכות ושטרעו חיים בלאור. אבל אומר מתיתיהו הגיעו מים הנפש. וכאן מופיע כל הנאום שלו. חזקו ונתחזקה במלחמה ונמות במלחמה כאנשים ואל נמות כצאן לטבח יובל. ויתחזקו כולם על דברי מתתיהו. ויהי כשמע פוליפוס ושרי המלך תדבר וכי הפריצים הגידו להם לאמור קשר מתתיהו בענף קשר על מלכות יוון. ולכן גם כאן אותה על שנה. ויפתו את עם יהודה להתחזק, להילחם עמהם. ואז פוליפוס הזה, שהוא היה הנציג, הנציב של יוון בארץ יהודה, מחליט לצאת לשטח, מה שקוראים לבער את קיני האויב. קוראים לזה קרבות מגע. הוא מגיע לאזור של מודיעין ומחפש את מתתיהו ובניו לצאת למלחמה. אבל מאיפה הכל בא? הכל בא מבפנים. זה עדים ביד עוסקי תורתך. זה איפה בתפילה מופיע כמשתף פעולה פנימי, שכל הרצון שלו זה לעקור את לומדי התורה. מה אכפת לך אתה? אתה רוצה לדרשה, תהיה, תעבור על כל הנצורים של פרסת תורה, תעשה, מישהו יפריע לך את חופש הפרט שלך? לא. לא. הוא לא יכול לסבול את זה. כמו שכתוב פרשת בחוקותיי, תראו ברש"י. שבע דרגות באדם. בהתחלה הוא לא מקיים, אחרי זה שונא את החכמים, אחרי זה כתוב, הוא לא יכול לסבול בן אדם ששומע תורה ומצוות, הוא לא יכול. תראו ברש"י, התחלת פרשת בחוקותיי. וזה לקוח מתורת כהנים, מבריתא. והדברים מופיעים באריכות גם בספר השמונאים, וכמו שאמרתי, זאת אריכות גדולה מאוד. בספר חסידים של בערך לפני 850 שנה, אחד מגדולי גדולי התקופה עם בעלי התוספות, רבי יהודה החסיד, הוא כותב ככה לא חיללו מעולם הגויים בית כנסת אלא אם כן חיללו היהודים תחילה mm -hmm. גם בית המקדש הראשון שנחרב צעק הנביא ירמיהו המערת פריצים היה הבית הזה אחרי שאתם היהודים באתם לבית המקדש ועשיתם שם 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 בתוך בית המקדש כל העבירות עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים עד כדי כך שהרגו את הכהן הגדול ביום הכיפורים. צועק הנביא, המערת פריצים היה הבית הזה? אני לא צריך בית כזה. אני אביא את הגויים שיחריבו אותו. וכך גם כאן. אחרי שהם חילנו את כל החיים היהודיים, הם הציעו למלך, יוון, שימכור למישהו משלהם, המתייוונים, את הכהונה. אפילו התפקיד שכל כולו רוחני, ראש הקודקוד של כל עבודת בית המקדש, של עבודת יום הכיפורים בכסף, והם קיבלו את זה. והם קיבלו את זה. חיללו את הנקודה הקדושה ביותר, ואת הקודש, את המקדש, את קודש הקודשים. ובגמרא בסוף מסכת סוכה דף נ"ו כתוב תנו רבנן מעשה במרים בת בלגה שהמירה דתה והלכה ונישאת לשרדיות אחד מלכי עווד התחתנה עם גוי שנכנסו יוונים להיכל הייתה מבעטת בסנדלה על גבי המזבח ואמרה לו לוקוס לוקוס אומרה שלוקוס זה זאב בשפה היוונית. עד מתי אתה מכלה ממונם של ישראל ואתה עומד להם בשעת הדחק? קורבנות, קורבנות, כסף. הכל לדעת זה כסף. היום יש, אתם יודעים, איזה טראנד חדש, שהיוקר של האוכל בישראל זה בגלל שזה הכשרות. אם יבטלו את הכשרות, האוכל יותר בזול, מצאו את משהו. היא אומרת, לא המיסים, לא הצבא היווני, זה לא הצרות, זאת לא הבעיה. הבעיה זה המזבח. כל מה שאין לאנשים כסף, מכלם, אנשים... המזבח, זה הקורבנות. ואתה לא עוזר לנו כלום. זה המצב שהמתייוונים דרדרו אליו, המדינה, האומה. עד שלקחו את הפסל של היוונים והכניסו אותו לתוך בית המקדש. וככה מסופר בספר חשמונאים: יהושע הכי חוניו הציע למלך הון עתק לקנות כהונה, ומלבד זאת הוסיף עוד חמישים ומאה כיכר כסף, בתדחלי להקים בתי משחק בירושלים. לחנוך בתוכם את הנערים, משפחת תניו, תניו תן לי גם להקים כאן קזינואים, בתי משחק, תיאטרונים, הכל, ואני אציין לך. אני רוצה לחנך את העם הזה חינוך חדש. לא חינוך יהודי, עתיק, שמרני, מפגר, מנוון. אבל החינוך של יוונים זה הגימנזיונים. עד היום, בהר הצופים מישהו יודע. יש שם אמפיתיאטרון יווני, כמו שיש בבית שאן, כמו שיש בקיסריה. הם הכניסו את כל תרבות הספורט היווני, והספורט היווני היה בעירום מלא, אז הם התביישו בברית מילה, והפסיקו לעשות ברית מילה, לא היו גבולות, והכל זה יהודים. ולכן כשיצא מתתיהו לעשות חיזוק, לעצור את המגפה, הם הזיקו את הצבא היווני שיעזור להם לחסל את מתתיהו, את יהודה המכבי, את שארית מעט, מעט מעט החרדים, כמו שכתוב ברש"י פרשת וזאת הברכה, שכשמתתיהו הניף את נס המרד היו אותו 12 איש סך הכל. בקיצור מלחמה אבודה, מלחמת התאבדות. ואז נשאו להם אותם ניסים שניצחו גם את המתייוונים וגם את היוונים אבל זה לא היה יום אחד מפרוץ המלך, מפרוץ המרד נגד יוון עד שכבשו חזרה את בית המקדש, תיארו אותו והדליקו את המנורה שלוש שנים של מלחמות שלוש שנים של מלחמות קשות. אל תשכחו, יוון הייתה האימפריה השולטת במדינה. עם צבא אדיר, מיומן. רבים היו. והיהודים כמה? חזקים היו. הטכניקה של הצבא היווני הייתה משהו מדהים. אחד כאן איזה מהמומחים בהיסטוריה הצבאית, הוא גם איש צבא לשבא, כתב ספר שלם על זה, על תורת הלחימה, לא, הוא לא דתי, לא, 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 לא יאומן. איזה טכניקה, איזה כלי נשק, שוב, ברמה של אותם ימים. אסטרטגיה מדהימה. והם נחלו כישלון אחר כישלון. עד שהלכו והביאו את הפצצת אטום של אותם ימים, הפיל. הביאו פילים, ותבינו מה זה היה באותם ימים. זה לא הביאו אותו עם איזה מסוק, עם איזה הרקולס. זה היו צריכים לצוד פילים, פילים לא גודלים ביוון, או באפריקה או באסיה ארוכה. ולהביא אותו ליוון ולאלף אותו, לאלף פיל זה גם לא דבר פשוט. ואז להביא אותו באוניות לישראל כדי ללחם. הביאו את הנשק האסטרטגי הכבד ביותר. נתת גיבורים ביד חלשים. אפילו כלי נשק לא היה ליהודים. נלחמו עם ברזלים, עם מיטות, הם היו חקלאים. אבל זאת הייתה מלחמה קשה. בקללות שאנחנו קוראים בתורה פרשת בחוקותי כתוב ורדו בכם שונאיכם אומר רש"י הרי הריני מעמיד שונאים מכם ובכם כגון בדורו של שמד זה הדבר הכי גרוע שונאים מבית מה שמכונה בשפה המודרנית גייס חמישי גייס חמישי זה מהקללות היותר קשות בתוכו, כי הם יודעים את כל הסודות, את כל הדרכים, את כל המצבים. והם אלה שהובילו והנחו ושיתפו פעולה עם אותם רשעים. וזה לא רק אז, זה מאז ועד היום. בקונטרס שנקרא איקבתא דמשיחא. שכתב רבי אלחנן וסרמן, זה מופיע בכתבי רבי אלחנן וסרמן. הוא מביא דברי הגרא, שפירש את הפסוק וישם את השפחות וילדיהם ראשונה. כי בימי הגלות הפרט מר ובפרט בימי עקבתא דמשיחא יעמדו בראש העם ערב רב. כשיצאו ממצרים הסתפקו <coughs> לעם ישראל הרבה הרבה גויים. וכתוב בחז"ל שהיה יותר מהיהודים, היהודים היו שלוש מיליון, שש מאות אלף יוצא צבא רק, הגויים היה עוד יותר. וגם ערב רב עלי מהם, גם ערב רב עלי מהם, הרבה הרבה גויים. ואותם גויים, אומר הגר"א, הם אלה שמסיתים את עם ישראל, הם בפנים, בנשמות של ערב רב. זה תמיד היה. בין אם בעבר, בין אם בהווה, כמו שאמרתי. לכם, היום יש דבר נורא? הולכים אנשים מלומדים, פרופסורים, ומספרים בכל העולם שהצבא הישראלי יותר גרוע מהצבא הנאצי, ומפרקים סרטים. כשהמדינה המטומטמת הזאת מממנת להם את הסרטים. חופש, חופש הביטוי. שהם מראים סרטים שחיילים ישראלים דורכים על תינוקות, מה לא מפרקים? אויבים מבית. אויבים מבית. מלשינים נוראים, ותמיד היה. הם הישיבות. בזמן המודרני, שקמה לפני כ-200 שנה, ישיבת ולוז'ין. זו הייתה הישיבה היחידה בכל אירופה. היחידה. היא נסגרה בערך לפני מאה, מאה ועשר שנים. על ידי הצאר, על ידי הרוסים. מי, מי, מי גרם לסגור אותה? אתם חושבים שלגויים, לרוסים היה אכפת שיש ישיבה או אכפת להם? אכפת להם הייתם עושים. זה הלכו אויבים מבית, מה שנקרא משכילים. ולשינו, ולחצו, ודחפו. עוד פעם ועוד פעם, עוד פעם שיעשו ביקורת, ועוד פעם עד שסגרו את הישיבה. ואנחנו ידענו את זה מאז ומתמיד. אבל עכשיו, אחרי שנפתחה רוסיה, ופתחו את הארכיונים, היום יש גישה חופשית כמעט להכל, מצאו את המכתבים האלה. מצאו את המכתבים של כמו שקורא יוספון, פריצי עמנו. פריצי עמנו. מה אכפת לכם שיש ישיבה בוולוזין? מישהו מפריע לכם לאכול נבלות וטרפות, חטאים עם גויות? לא. רוסיה ארץ גדולה, תעשו מה אתם רוצים. גם התנצרו, אז לא יכל להיות קצין בצבא הרוסי מי שלא התנצר. אז לא יכל להתקבל לאוניברסיטה אפילו כתלמיד מי שלא התנצר. התנצרו. מישהו הפריע לכם? אבל מה אכפת לכם שיש כמה... פנאטים, פגרים, חרדים שיושבים ולומדים איזה ספר ענתיקה מפעם. לא, לא יכולים. זה אנחנו רואים כאן. בכל המהלך. למה? כי זאת מלחמה שמתמשכת. זוכר שמתמשכת. וזה מתחיל צעד אחר צעד. הם לא יום אחד קמו בבוקר והתחתנו עם גויה. בהתחלה יש כאן תיאור ארוך, מקוצר הזמן לא יכול. בעלי הכסף, העשירים, הם יצרו קשרים כלכליים, והתחילו לנסוע למצרים, ליוון, ראו את התרבות, לימדו את הילדים שלהם את השפה, הם התחילו והם היו ראש הגשר. אותו דבר היה בגרמניה. אותם עשירים כבר לא רצו לשלוח ילדים לחדר, הם הקימו בית ספר מיוחד לילדים שלהם שבו לא לומדים תורה קצת, תורה קצת, כן, קצת הם עוד למדו, הם לא ביום אחד זה קרה אבל בעיקר למדו גרמנית וכלכלה ואני יודע מה, זה התחשב לכל השכבות כי היה להם כסף וכדומה אם כן חנוכה מסמל מאבק מאבק בין שני כוחות בעולם. יש כוח הטוב וכוח הרע. וחושך על פני תהום, נאמר בתחילת ספר בראשית. וחושך על פני תהום זו יוון, אמרו חז"ל במדרש. שחשיחה עיניהם של ישראל. חושך. עולם בלי תורה זה עולם חשוך. עולם בלי תורה זה עולם בלי ייעוד. עולם בלי מטרה? זו תרבות יוון. תרבות יוון מסמלת את הנהנתנות של העולם הזה. כל האדם לא נברא, לא קיים, לא חי, אלא בשביל לעשות חיים בעברית הפשוטה. בשביל ליהנות ולהתהולל. ואת זה מציגים בתור אור. לכן בשפה המודרנית קוראים להם אנשים נאורים. זאת אומרת הם קראו לעצמם, הביטוי הזה מופיע לראשונה במהפכה הצרפתית. אנשים לא יודעים נכונה מה הייתה המהפכה הצרפתית. חושבים שהיא הייתה מהפכה נגד המלך. זה גם נגד המלך. זו הייתה מהפכה נגד הדת. הייתה ברית בין הממסד הקתולי באותה תקופה בצרפת לבין הממסד המלכותי. המדרידה האמיתית בצרפת הייתה נגד הדת כי שהם יצרו עולם חדש, שלטון חדש, בלי אמונה, בלי דת, בלי מסגרת עולם של כפירה זאת הייתה המטרה שלהם ומשם זה בא אחר כך גם ליהודים כמובן ומהירות גדולה מהירות גדולה כי כוחות נאבקים בעולם הארו חושך כשכל אחד מתיימר לקרוא לעצמו אור. אנחנו אומרים כנר מצווה ותורה אור. אין אור אלא תורה. לעומת העולם הוולגרי שמכונה עולם חשוך. תשת חושך ויהי לילה. בוא תרמוס כל חי תו יער. הפסוק הזה ברשו חז"ל זה עולם הזה שדומה לחושך. אלה הרשעים שדומים לחיות היער, בו תרמוס כל חייתו יער. כי מהי החיה? החיה דורסת ורומסת את כל מי שיותר חלש ממנה. הכוחניות. אל מול האור של התורה, שכל כולה יעדים של אמת, אבל לא פחות של חסד, של חמלה. כי שרוב מצוות התורה, למחנכות את האדם לחמלה. לכל אחד. גם לחיה, גם לחמור, גם לכל בעל חיים, גם לגוי. להיות את האיב מצרי כי גרה איתה בארצו. אדומה. ולכן כשאחד מגדולי הפילוסופים הגרמנים בעת החדשה שמייחסים לו שהוא האבא הרוחני של התורה הנאצית, ניטשה, האיש חכם ורשע גדול. הוא כותב כל המונחים של חסד וחמלה שהגויים קיבלו דרך הדת הנוצרית, זה בא מהיהודים, שהם עשו לנו תרגיל. ועשה לנו שליפת מוח שכדאי להיות רחמן וטוב ונחמד, זה לא נכון. אנחנו הגרמנים יש לנו תרבות אחרת, להיות אגואיסט ולהיות רוצח. אצלנו להרוג זאת גאווה ולא בושה. הבה נחזור להיות גרמנים. זאת התיאוריה השנית שהטיף לה. זאת התיאוריה שהנאצים בנו אותה, ואת התוצאות כולנו יודעים. כולנו יודעים. שתי עולמות. ולכן כל זמן ששני העולמות פועלים פרונטלית הבעיה לא כל כך קשה. היא הופכת ליותר קשה כמו שאומר הפסוק מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. זאת הכללה. הם יצאו מבפנים. יצאו מבפנים. וכל דור וכל תקופה משתפי הפעולה שלה. משתפי הפעולה שכל רצונם להחדיר את האויב לתוך ישראל, לשלול את מהותו ואת זהותו. לכן חנוכה מסמלת התגברות הזהות הפנימית. הזהות הפנימית היהודית האמונתית. הזהות הפנימית היהודית האלוקית. כמו שאמר רבנו סעדיה גאון בספרו אמונות ודעות. אין אומתנו אומה אלא בתורותיה. אלא בתורותיה. נהיות מאות שנים. ניסו הגויים להוריד את הדת מהיהודים במזרח. בזמן מוחמד אנסו את יהודי תימן להתאסלם. והרמב״ם כתב להם: "אגרת, אגרת השמד". לא הצליחו. באש ובמה הם מסרו נפשם בכל העולם. מספרד במערב מדינת ספרד והתימן המזרח <coughs> מה שלא הצליחו הגויים הצליחו היהודים לפי המסורת של יהודי תימן הם נמצאים שם עוד בזמן בעין ראשון לא הצליחו שם הצליחו כאן כשתשעים או תשעים וחמישה אחוז מיהודי תימן ומהרוקו ואני יודע איפה עיראק הורידו להם כאן את הדת מזיידים, זיידים, זיידים, ויד אזכה תורתך. עד כדי כך ששר מאנשי המפד"ל לא חרדי, שר מאוד מנומס, הוא זכה בפרס של העיתונאים כפרלמנטר הכי ג'נטלמן, הכי תרבותי, הכי מנומס. קראו לו צבי פינקס. הוא אמר, מעל בימת הכנסת, זה מופיע פרוטוקול, שמחנות העולים, שאני הייתי בהם, קראו כאילו לזה מעברות, הם קצטים. קצט ביידיס זה מחנה ריכוז נאצי. הוא אמר את זה. לא איזה חרדי פנאטי, לא איזה אינטוריקאוטה. שיקחו שם וכפרו את הדת. עכשיו, אחרי מי יודע, 70 שנה קצת מתחילים, התירו להוציא את הדוקומנטים, מה עשו לתימנים שם. אבל על פניו כבר הייתה ועדת חקירה אז שקבעה את הדברים, שהייתה מגמה ברורה, ועדת חקירה של המדינה. לחתוך את הפאות, לקחת את הכיפות, ואת התוצאות אנחנו רואים היום. הם הצליחו, ועוד איך הצליחו. אתם שיושבים כאן, זה כבר דור שלישי או רביעי שברוך השם חוזרים אחורה ונצח לא ישק... ישראל לא ישקר. כמו בזמן החשמונאים הייתה תקופה של רוורס, של חזרה לאחורה. החשמונאים החזירו בתשובה את כל העם, כל העם. ואנחנו עדים לכך היום. לכן יש זהות בין המצב שלנו היום, ביניכם, ציבור של חוזרי התשובה, לבין התקופה של אז. לא הנוצרים, לא המוסלמים הורידו לכם את הדת, לכם פירושו לאבא ולסבא. זה זדים. דוד המלך אומר, זדים, מליצוני. עשו ממני צחוק. מתורת חלון הטיטי למרות הכל. אלא בדרך שתמיד יש כאלה. וזה מייצג את אותם כוחות של ערב רב בפנים, של גורם חתרני מבית. לכן אנחנו כולנו תפילה ותקווה שעוד בימי החנוכה נזכה לראות את הגאולה השלמה, את בית המקדש חוזר אל מקומו ואת המנורה המודלקת כבתחילה.